היי לכולם, הפעם החלטתי להיות מאוד אותנטי, אמרתי אחרי שאני אסיים את הנסיעה אני כמובן אתקלח, אבל אחרי זה אני אריץ את הקומודור, נריץ את המשחקים הכי מעניינים והכי פופולריים לשנת 2024. הם לא בהכרח המשחקים הכי טובים שיש, אבל הם משחקים נחמדים, משחקים שקיבלו פרסום במגזים שאני מוציא מדי חודש בשם רטרו ישראל, כמובן עם כל חודש, עם כל הסקירות וכל הדברים הכי מעניינים בעולם החומרה, בעולם הרטרו, בעולם ה-AI שכרגע מתממשק עם כל ה-A-Bit, עם הרטרו. וכבר היום אנחנו שומעים המון API, כמובן כל הסיפור של ה-FPGA, שזה לוחות מתקדמים שמאוד משתמשים בעולם הרטרו היום. כל מיני רפליקציות של מחשבים, של קולנים מכל הסוגים, כמו הגוטק וכמו ה-Ultimate 64. אז חלק מהמשחקים, משחקים נהדרים, חלק מהמשחקים פחות מוצלחים, חלק זה לילדים שנראים מאוד ילדותיים, אבל לפעמים גם כיפים, גם מבוגרים, לילדים אין שום מניעה לשחק. וגם בינינו, כולנו ילדים באיזשהו מובן מסוים, אז זה גם לפעמים ככה נחמד להתחבר לילד שבנו. זהו, והשתדלתי שהסרטון יהיה מאוד מאוד אותנטי, זאת אומרת שחלק מהמשחקים יעלו גם מהפלופי, אז בואו נתחיל לשחק. המשחק הראשון שלנו נקרא סטק. הול סטק, 2. משחק פאזל, משחק חשיבה, צריך קצת לשבת עליו, משחק מעניין, לא הכי ברור מה צריך לעשות, כנראה לחבר את כל הכדורים לתוך הסוג של מבחנת, אבל נראה שנתקעתי ולא התאמנתי, אז נמשיך נראה לי במשחק הבא, ולמשחק הזה נמשיך קצת אחר כך. בואו נמשיך למשחק הבא. המשחק הבא נקרא הר הרגון. פרודקשן של חברת משחקים בשם אייקון 64. אחד המשחקים הטובים של השנה. בואו נשחק, בואו נראה.
כמובן כל המשחקים הם מפלופי אמיתי, כמו שאמרתי בתחילת השיחה, בתחילת הווידאו. נעבור למשחק הבא. בסדר, אני רוצה פשוט רק לתת לכם טעימה באמת מכל המשחקים הנחמדים והפופולריים ביותר בשנת 2024. ובואו נראה מה זה משחק הבא. אז זה משחק שכבר עשינו לו סקירה, המשחק נקרא טוני גולד אדוונצ'ר, משחק שסקרנו אותו פעם שעברה במגזין, ואם אתם זוכרים זה משחק שהוא עוצב על ידי בסגנון של מונוכרום, ובואו נשחק, בואו נראה, קודם כל נראה שהמשחק יעלה באמת, נראה שהדיסקט אין בעיה עם הפלופי, הוא לא עולה משום מה, נעשה עוד פעם. זה גם חלק מהעניין. טוב, המשחק הבא נקרא דוני גולד אדוונצ'ר, משחק שניצר על ידי צוות פולני, וכמו שאתם רואים זה גרפיקה שנקראת מונוכרום, מאוד מזכיר את הגרפיקה של הספקטרום של הזיג ZX48, זאת אומרת מאוד מוגבל, אבל משום מה הוא דווקא יוצא נורא נחמד פה באופן מפתיע, וזה משחק פלטפורמה מאוד מזכיר את המשחקים של ריק דנג'רס וכמובן מונטזומה רוונג', משחקים של פעם בשנות ה-80. המוזיקה מצוינת, גם הגרפיקה מצוינת, למרות שיש בה בעצם רק צבע אחד, אבל איכשהו זה דווקא מנגן יפה פה. לא, המטרה לעבור את השלבים, לאסוף את השיקויים ולא להיפסל, או כמו רוב המשחקים של של הסגנון הזה. אז אני אתן לכם להתרשם מהמשחק. לציין שהגיימפליי פשוט נהדר. אני לא יודע אם זה קשור בזה שהגבילו באמת את הצבעים פה, אבל המשחק מאוד מאוד כיפי. פשוט נהדר, הגיימפליי מצוין.
ואיכשהו זה עובד מצוין על הקומודור 64. נפסלתי. חייב לציין גם את המוזיקה שהיא נהדרת. צריך לאסוף את זה, אני לא יודע. הוא לא נותן? טוב, זה הייתה איזשהו לגימה באמת קטנה קטנה מהמשחק הזה, אבל אני שחק במשחק כי פשוט אהבתי את המשחק הזה. אני חושב שיש לו גיימפליי באמת נהדר, מאוד מפתיע לטובה. למרות שיש באמת אינפלציה של משחקים של פלטפורמה, אבל איכשהו המשחק הזה מצליח לעבוד בצורה טובה. שלוש פעמים את אותה פסילה, נו מה יהיה? לא מצליח לעבור את השלב הזה. שאלתי. יאללה, נעבור למשחק הבא חברים. טוב, המשחק הבא שאני אשחק זה Waits and... תכף נראה מה השם של המשחק ותכף נשחק בו. משחק לילדים יותר, לילדים, אבל גם חמוד.
לפעמים המשחקים הפשוטים זה מה שעושה את העניין הרבה יותר כיפי. המשחק נקרא Weights and Crates, מה שנקרא משקולות וחפצים, ארגזים יותר נכון. יאללה, בוא נשחק. אז כמו שאתם רואים, המשחק הזה לילדים יותר, אבל הוא חמוד והוא כיפי והורג זמן בכיף. משחק מאוד פשוט, צריך פשוט לקפוץ מעל הקרטונים, ארגזים האלה, סלש חפצים, ולא ליפול כמובן. אז כמה שהוא יותר פשוט, ככה יותר כיפי. מוזיקה קצבית. מי שפיתח את המשחק זה בחור בשם ריצ'רד בייליס, מחברה בשם TMD Dimension, The New Dimension. אז שוב, משחק מאוד חמוד, והילדים יותר התחברו. יאללה, עוד משחק. עוד משחק, עוד משחק, עוד משחק. כמובן שאם נופלים נפסלים, והרמה עולה, ויש למעלה את הבר עם המספר של הנקודות וכמה ארגזים נשארו. כמו שאתם רואים פה, נשארו עוד 20 קרטונים. משחק חמוד, פשוט, פשוט מאוד, אבל לפעמים זה גם איזה סוג של time waster כזה, או יותר נכון time killer. לפעמים המשחקים הכי טיפשים זה המשחקים הכי כיפים. ונראה לי נעבור למשחק הבא. מהו המשחק הבא? אין לי מושג, נבדוק ביחד. Mars Patrol שוטוקים. טוב, המשחק הזה הוא קלון בעצם של המשחק שנקרא Moon Patrol, ושל המשחק הזה זה של יורג קרוואף, ולפי הסיפור הוא תכנת את המשחק בסוף שנות ה-80, ולפני חצי שנה הוא סיים את המשחק. לקח לו כמעט 40 שנה לסיים. גם לילדים יותר ייהנו, אבל עדיין משחק מאוד כיפי. עוד נזכיר את Moon Patrol הקלאסי מ-84-83 אפילו. כמו שאתם רואים, הגרפיקה מאוד מאוד פשוטה, משחק מאוד פשוט, ילדותי קצת, אבל אני פה על סקת המשחקים, אין מה לעשות. לא כל המשחקים יפים ולא כולם מושקעים ולא כולם מדהימים, אבל אני פה בשביל זה, כדי לתת לכם את החוויה. Game over. האם נשחק שוב?
האם נשחק שוב? כן, נשחק שוב. בואו נשחק שוב. נראה לי לילדים יותר ייהנו מזה. אז אם אתה ילד, אם אתה ילד בנשמה, אז בטוח אתה תאהב את המשחק הזה. לא שהוא גרוע, הוא פשוט מאוד מאוד פשוט. לפעמים צפים למשהו קצת יותר, נקרא זה דינמי יותר. יאללה, נראה לי צינף. למה לא קפצתי? יאללה, משחק הבא. בואו נראה מה זה המשחק הבא. יאללה. משחק שנקרא פורטל באסטר. אין לי מושג מה זה המשחק הזה, משחק שהורדתי מהאינטרנט. אני יודע שהוא יצא לפני כמה חודשים, אני יודע שזה משחק לא רע. ובואו נשחק בזה. רואים שהכתב פה לא כל כך ברור? לא נורא. טוב. אז כמו כמיטב המסורת של חלליות, משחק מאוד מזכיר את המשחק שנקרא יורידיום, משחק מ-83 בערך. לא כל כך מוצלח האמת. הייתי קצת יותר טובים בז'אנר הזה, של ה-Horizontal Scrolling. שוטם אפ. יותר מדי מהיר. אני חושב שהמוזיקה נחמדה, אבל יותר מדי מהיר המשחק הזה. והפעם זה לא עובד כל כך טוב שהוא מהיר. פשוט משחק מאוד מהיר. משהו עם הגרפיקה פה גם לא הכי וואו. משחק שהייתי עוד מלטש אותו והייתי מדייק אותו יותר. בואו ניתן עוד זה צ'אנס. יכול להיות שהמפתח מרוב שהוא רצה שהמשחק יהיה מהיר, אז הוא קצת מאבד פה מהכיפיות של המשחק ופשוט הולך פה לאיבוד. יותר מדי מהיר, יותר מדי בלגן, לא כיף בכלל. ואני אעשה משהו שלא תכננתי, אבל זה פשוט להפסיק לשחק במשחק הזה ולעבור למשחק הבא. אז כן. זה המשחק הזה. לא מלהיב בכלל. טוב, המשחק ההוא נקרא פורטל באסטר. עכשיו אנחנו נשחק במשחק שנקרא ספלניקי 64. אז בואו נראה מה זה. ספלניקי 64. או ספלניקי 64. As I recalled my father's last words, I furrowed my brow
and a cold chill took hold of me. אז הנה המשחק התחיל. אנחנו רואים במשחק עוד פלטפורמה. חייב להגיד שהמוזיקה מאוד חמודה. Game over. משחק חמוד, פלטפורמה. בואו ניתן עוד צ'אנס. שכן יש הרבה מסכים שזה מאוד נחמד. אבל משהו לא מרגיש לי פה, לא יודע, קצת מוזר לי המשחק. אני לא יודע לשים את האצבע. או שלא הבנתי מה צריך לעשות, או שהוא קצת מורכב מדי. גם טיפה ילדותי, אבל גם חמוד, אני בטוח שחלק יאהבו אותו. יצאתי מאיזה דלת. לא הסטייל שלי, לא משחק גרוע, אבל לא יודע, פחות עושה לי חשק. אני מודה שאני לא משתגע במשחקים האלה של הפלטפורמה, כי זה לא מחדש לי שום דבר. יש משחקים יותר טובים בז'אנר הזה. שכן, הסאונד והגיימפלי מצוינים. חייב להודות. Game over. Game over, נעבור למשחק הבא. יאללה. Shoot to kill. את הדיסקט הזה גם סיימנו. אז בואו נעבור למשחק הבא. מהו המשחק הבא? Good Knight של פסייטרוניק סופט. בואו נראה מה זה המשחק הזה. גם את המשחק הזה סקרנו מתישהו במגזין באחד הגיליונות השנה. משחק שהוא בסגנון של הנג'בק הישן מ-84, סוג של רימייק ששיחקתי בו כמה פעמים והוא ממש נחמד, פשוט כיפי ואחלה גיימפליי, מאוד משויף, מאוד אוהב את הליטוש. הוא של אייקון 64, שהם עושים משחקים נהדרים.
נדמה לי שהם גם עשו את רוקי אנד קור משנה שעברה, שעכשיו משחק השנה. אז יאללה, תצטרפו אליי ובואו נשחק. משחק מאוד כיפי, גם טיפה ילדותי לילדים, אבל עדיין משחק מאוד כיפי, רק חבל שצריך להתחיל מההתחלה. לא נורא, יאללה בואו נשחק עוד. הופה, הופה. משחק חמוד, אבל אני חושב שאני אעבור למשחק הבא. זה היה באמת טעימה מאוד מאוד קטנה. קצת מעצבן שצריך לעבור שוב פעם את כל השלבים, אבל משחק מאוד כיפי, מאוד פשוט, מאוד כיפי. מוזיקה נהדרת, גרפיקה מצוינת. האמת שאני הופתעתי, באמת הופתעתי. משחק מאוד מאוד נחמד, אבל נעבור למשחק הבא. בואו נראה מה זה המשחק הבא. בואו נראה מה זה המשחק הבא. זה לא המשחק הבא. אמרתי שאני אותנטי כמה שיותר, זאת אומרת שהורדתי את כל המשחקים לפלופי. Broken Mirror, עוד משחק שאנחנו נזכור אותו ונראה איך המשחק. זה לא יעלה. ניסיתי, אבל לא הלך. אז בואו ננסה משחק אחר, כי זה אירוע NTSC ואין לי כזאת עם מערכת. יש לי כמובן פל. דיסקט אירו, גם זה קורה לפעמים. ובואו ננסה את הדיסקט האחרון ונראה איזה משחק הוא מכיל. את ההרגון ששיחקנו, אבל בא לי עוד פעם לשחק בו, אני לא יודע למה. עושה לי חשק לשחק בו שוב.
אז בואו נשחק שוב במשחק של ההרגון, ועוד מעט נזכור, נעשה סיכום קטן לכל המשחקים ששיחקנו, ונבחר את הטובים ביותר, ואת המוצלחים ביותר, ונעשה איזשהו סאם-אפ. משחק של פסייטרוניק שיצא ממש בתחילת השנה, באזור ינואר, ממה שזכור לי. מאוד מזכיר את המשחק Mission Impossible, כמובן זה הרוח ששורה ככה למשחק. לא שיחקתי בו יותר מדי, אבל משחק מאוד מאוד מושקע, מאוד נחמד, מאוד מעניין. הרבה מסכים, הרבה משימות לעשות. יאללה, למרות ששיחקתי בו, אני רוצה לשחק בו שוב. מי שפיתח את המשחק ואת הדיזיין זה מפתח משחקים בשם Trevor Story, והוא חזק בתוך התעשייה והוא שחרר לא מעט משחקים בשנים האחרונות. אז יאללה, אחרי כל ההקדמה בואו נשחק. כמו שאתם רואים, המשחק מאוד מאוד דינמי. ונעבור למשחק הבא. בואו נראה במה עוד לא שיחקנו. נשים את ה-SDQIC ונראה מה עוד לא שיחקנו ומה אפשר עוד לראות. אני מוציא את הסיריאל של הקונן, שם את המכשיר הנהדר שקיבלתי מספי, תודה ספי, ונחבר אותו לקארדריג' של המחשב. בוא נראה עוד איזה משחק לא שיחקנו. בוא נראה מה זה River Barrage, משחק של D&D, The New Dimension, שזה המשחק השני שאנחנו סוקרים. ובואו נראה אינטרו מאוד נחמד, אבל הגיע הזמן לשחק במשחק.
כמו שאתם רואים, אני משחק פה סירה, סירת מרוץ, שגם יורה כמובן. באמת שהגיימפליי מצוין, אני חייב להגיד. משחק מאוד כיפי, האמת, מאוד נחמד, מאוד נהניתי, מאוד מפתיע אפילו בסגנון הזה, בגיימפליי. יאללה, משחק הבא. Thank you.
המשחק נקרא Legend of Wolf. ובואו נראה איך המשחק. האמת שלא שחקתי. אוקיי. טוב. חוק הז'אנר שלי. לילדים יותר. עוד פעם נפלתי. משחק מאוד ילדותי. לא שהוא כזה רע, אבל הוא... נראה לי... שהילדים יותר יאהבו את זה. אני פחות. אבל ניסים, הם לא מנסים, אז לא יודעים, נכון? הוא נראה החלאה של פרפר עם סופרמן, אבל לא ברור. זה ממש לא הסגנון שלי, ונראה לי שנפלתי פה. ניסינו, לא הלך. טוב, כמה דברי סיכום. שיחקנו בכמה משחקים נהדרים שיצאו השנה בשנת 2024. מכל החברות, כמה חברות של אינדי, אם זה פסייטרוניק, אם זה הפצה של אייקון 64, אם זה T&D, אם זה פרוטוויז'ן ועוד חברות נוספות, משחקים, חלק לילדים, חלק פשוטים, חלק כיפים, חלק פחות כיפים. אני התרשמתי מהמשחק הכי הרבה, מהמשחק שנקרא הראגון, של אייקון 64, שיצא באזור ינואר. כל השאר פחות התלהבתי בלשון המעטה, אבל ככה זה, אנחנו משחקים כדי לדעת, כדי לבחון, כדי לראות. לפעמים תוך כדי משחק אנחנו מגלים שקצת יש יותר עניין, לפעמים קצת פחות. וזהו, סקירה יחסית פשוטה. מקווה שאתם נהנתם מהסקירה שלי. כמובן אתם מוזמנים להוריד את הגיליון שאני מוציא מדי חודש של רטרו, רטרו ישראל, שזה חדשות של 8 ביט, 16 ביט, כל מה שמעניין אתכם בעולם התוכנה, בעולם החומרה של הרטרו, עם התמקדות כמובן ל-8 ביט, מחשבים אישיים כמובן, אם זה הקומודו 64, אם זה אתרי, אקסל, אקסי, אם זה אייפל 2C, אם זה אמסטארד, אם זה דרגון, כמובן גם נגיע בקונסולות, אם זה סגה ג'נסיס, טיפה ארקייד, וכמובן אמיגה, שתמיד אנחנו אוהבים ואנחנו מוכירים. זהו, מקווה שאתם נהנתם, אתם מוזמנים תמיד לעשות לייק. הפעם שוב אני יודע שאמרתי את זה בתחילת דבריי, אבל באמת השתדלתי לשחק על המחשב המקורי, עם הקונן המקורי, על המחשב המקורי. את האמולטור שמתי בצד, למרות שהרבה יותר נוח להקליט על האמולטור, גם מבחינת הלכידה של המסך, הרבה יותר פשוט. אבל שוב, רציתי באמת להציג לכם as is. אני לא עובד עם מסך CRT, אני עובד עם מסך דק, הרבה יותר פשוט לי. אבל אין מה לעשות, יש סוג של טרייד-אוף שעובדים עם מסך דק. כמובן שהרזולוציה היא לא כל כך טובה, כי עדיין אנחנו מדברים עם מחשבים אנלוגיים, עם סינגל אנלוגי ולא דיגיטלי. וכל הממירים האלה פחות מוצלחים ממה שראיתי. כל המתאמים וכל הממירים האלה שהם ממירים לאות דיגיטלית. בכל מקרה, תודה רבה שוב. נתראה פעם הבאה. שיהיה לכם שבוע נפלא ושבוע טוב.